חוויות מהודו, חוויות במטוס, חוויות בתשקנט, ובסוף רציתי לדעת על הודו, להיות אישית נוכח על אדמה, יחד עם הבן התרמילאי. מהבוקר ועד הערב, או ברגל או בריקשה, בין גברים, נשים וטף, ויחד עם הפרה הקדושה, טיילנו, נזהרנו ברחובות הצדדים והצרים והמלוכלכים. התרחקנו מהפושטי יד ומהסוחרים הממולכים. ביקרנו את טאג' מהל, את לוטוס, בפארק המדהים ביופיו, בצבעים, פרחים, והכל ירוק ירוק. רג'סטן, כולל אגרה, ביקנר, ג'איפור ודלהי בוודאי, אבל בג'סלמר, הכל קשרנו ביניהם בנסיעות, באוטובוסים וברכבות ובזמנים די ארוכים. אורי, לא פוחד? הוא לא מסוכן? אצלך הוא לא, אבל זה מה שלמטה. הוא רוקט? הבחור שומר עליו, לא נותן לו יותר להתפשט. לא, הוא הוציא לו את הארץ. הוציא לו. הכל טוב ויפה, וזה באמצע, מטייל בו, כבר נותנים לו כבוד יותר מבן אדם.
איזה טובה. טובה, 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 טובה. הלו. מה? הלו. הלו. אנחנו בהודו. שוב. ממשיכים בהודו. לא שוב. רק הגענו, יש לנו שבוע. וגם התעוררנו בזריחה כדי לראות את העיר. שמונה, הנה. כן. מקשטים את הבית. הגעתי למלון שלנו. עכשיו זה 1:30 פה, אבל אצלנו בית 10. תנאי הסניטריה פה הם הדבר הכי טוב בעולם. זבובים רצים. כאן הבום הגיע. מותר להשן פה בבית החולים. כאבים בחזה מארבע בבוקר, חמש שעות נוראות, בבית חולים, חדר אחד, כולם יחד, זבובים יותר מחולים, שבטים לא ראו את המים כבר הרבה זמן, ואני כבר יומיים ממתין למטוס המיוחד בבית חולים מדלהי. בלי רצון, אין רצון, זה מה שקרה. חשוב שתצא מזה בריא ו... זה חשוב, אני רוצה לצאת מכאן מרגיש יותר טוב. אחרי יומיים שאני פה, לא. שתי לילות ויום. There is no need. And he has just now, 2 days back, face the problem that life is matter of only sacrifice moment. This and that way. Yes, Father. Cross the limit. So you should not worry. He's taking inside. Story also, take with me. Very good. Yeah. Amen, שתהיה בריא, יאללה, שתהיה בריא. חזק, תנמר, תנשגה. טוב, אני בריא, אני בסדר, אפשר להמשיך. I am feel good now. I can now all India. No. You transfer everything just now to your son. And you become like this. Relax. Really. Mm-hmm. יופי, זה מקליט. מה? זה מקליט. מקליט. פעם את תשכב, ומי לא שומע. חושב שהוא טייס קרב. לא שומעים אותי. שומעים אותך טוב. אמרתי לו, אבא, אתה לא כיפור. כיפור זה כיפור. זה נחמד שאפשר להתבדח. וכמה ימים קשים. 24. He's checking. Televisia. Eh?
טלוויזיה ישראל. טלוויזיה, אוקיי, תנקיו. אוקיי. תנקיו. מה האוכל שזה יהיה? האוכל. צ'יקן ותפוחי אדמה וסלט. כשנגמר את הבטיר, אתה מתחיל לצפצף. כואב קצת, אבל לא נורא. Little pain? Little pain. We will stop these two medicines by tomorrow. Okay. And we'll make him walk a little bit over here. We'll see how he does. He'll be glad, I'm sure. Yeah, and tomorrow we'll do that. And day after, maybe just about a very few days, we'll have to give the final report to the insurance, and they will further direct us when to make arrangements, or they'll make some arrangements. You talk to them, because they haven't contacted us. Don't worry, yeah, don't worry. This is Dr. Dugal who comes, right? Mm-hmm. He knows everything about him, about latest developments. So he will send the reports. Yisharayim, ishtacharati kvar mit kol ha-makhshirim. Boker, boker, boker. Po ze 6:30. בבוקר. נתרגל לטוב ובהמשך. אפשר לחייך. היה. יס, יס, יס. Happy Christmas. יו. תוגר. My name is Dr. Sangeeta. Where are you from? I'm from India only. From India? Yeah. Originally? Yes. You don't look... I don't look Indian. No, you don't. Thank you, that's enough. Thank you, so. Thank you. Very much, thank you. That's enough. I know. Main shops. Go inside, look for yourself. You will see some sick men like this. Okay. Go to their shop and say, I want this. There are many colors. He looks good. Good. I need a mirror. I want to see myself. I think it's very beautiful. מילה לאחותי, נראה לי שאת אוהבי את זה, זה פיקסל. אם עליי זה נראה ככה, עליי חבל על הזמן. סיבוב, סיבוב. ואם לא, אני השחקן הראשי. הנה אני, בריא ושלם, חוזר הביתה, ברוך השם. יצאתי מבעיה, איזושהי בעיה, די רצינית. אמרו לי התקף לב, מקווה שההתקף הראשון והאחרון, מקווה. היי היי, וכמה שעות טובות, 10 שעות נדמה לי. אני אהיה בתל אביב מחר. בבוקר. למה אתה הגעת לפה? בשביל מה? אני הגעתי גם מאותן נסיבות שאחרים מגיעים, בעיות לבביות. ואתה תגיד פה משהו? איך קוראים לך? הרבה נעים לי מה להגיד. קוראים לי שוורץ אדיאזר, פתח תקווה. אמרתי ניתוח מסתם, ברוך השם. מדגיש יחסית די טוב. עוד מעט אתה משתחרר, מחר? מחר, בעזרת השם, אני משתחרר מפה, ומחרתיים מוצאים לי את התפילות. הרבה בריאות. וגם פה אנחנו יכולים להגיד שעברנו, וזה מאחורינו. נכון.
ואנחנו יכולים להגיד שנולדנו מחדש. נולדנו מחדש ואנחנו בדרך חדשה, ונקווה שניפגש בעתיד. בוודאי. בנסיבות יותר מסמכות. מה רצית? אז מי אתה? איך קוראים לך? יעקב פעים. מה אתה מחפש? מחיפה. לראות עשינו 19 חיפה. מה אתה מחפש פה? אני מחפש פה ליהנות מההחלמה הזאת הטובה. האמת. כל החיים עמדנו קשה, כל שנבוא ניתן. פחות נהנים, מה לעשות? הגענו לגיל שזה צריכים לעשות את זה. כמה זמן אתה כבר פה? 80. ו? איך הטיפול? יפה, נהדר. עולה. איך ההרגשה עכשיו ואיך הייתה הרגשה קודם? שבאת לדול? יש גדול, 100%. יש הבדל. יש המון הבדל. ועוד יהיה הבדל. עוד יהיה לעתיד. ועוד נתרגש בריאים ושלמים. למדנו הרבה מזה. דוקטור, אנחנו מצלמים. זה, אני חושבת, הרגל שלך מהודו. נכון, זה הרגל מלפני 30 שנה. טוב, כולם מכירים אותי או לא? אז נושא שלנו, של הרצאה שלי, זה מחלה איסכמית. בהליכה במכשירים שלנו, בעבודה במכשירים שלנו, אנחנו דורשים את העבודה מופרזת כדי לפתוח עורקים פה, כדי לפתוח מעקפים אמיתיים. אני זוכר את עצמי מחכה לאבא בשדה התעופה של דלי. ההתרגשות עולה עם כל נוסע שיוצא מהדלת. ואז בין כל הצעירים עם השיער הארוך והתיקים הגדולים מגיח אבא שלי. אני רצתי אליו עם שרשרת פרחים כיאה לקבלת פנים הודית. מהר מאוד השלנו את המציאות הישראלית לטובת המציאות ההודית שעוטפת מכל הכיוונים ובכל החושים, ואבא השתלב ממש יפה. בהתחלה הוא היה אוסף מטבעות לחלק לקבצנים ברחוב, אבל מהר מאוד הבין שהוא לא יפתור את בעיית העוני בהודו, אבל עדיין ימשיך לתת. אנחנו טיילנו ביחד כשבועיים, תרמילאים לכל דבר. יום אחד סוקרים את הטאג' מהל למחרת מבצר ענק במדינת רג'סטן. נודדים ברכבות, בולים את הנופים והמרות החדשים. מבחינתי התרה חזרה ליושנה. אני יוצא לטיול ואבא איתי כהורה מלווה, ממש כמו פעם. אבל כמה כבר ילדים מטיילים עם אבא שלהם בהודו. בדייסלמר חווינו חוויה לא נעימה, שמה בעבר התקף לב. עיר קטנה ומקסימה, מה שאי אפשר לומר על בית החולים במקום. אז שנינו עברו יומיים קשים, אך יכול היה להיות יותר גרוע אלמלא האופטימיות של אבא, המסירות של המקומיים והעזרה של החבר'ה שטיילו איתנו, קבוצת ישראלים שנדלקו על אבא. קיים ביטוי שאומר מאז יצא מתוק, ובכן, בדלי אני ואבא היינו יחד בבית חולים 10 ימים נוספים, 24 שעות יחד, דבר שקרב בינינו כשני אנשים בוגרים. הפרידה בשדה התעופה בדלי הייתה קשה ומרגשת לא פחות מקבלת הפנים. ואני, אורי דרימר, הבן של אמיר, מדבר איתכם מהודו. עד עכשיו היה יפה,
טוב ומהנה. החוויה בסוגריים. בהפתעה היבה. אחת חמה וזאת קרה. קוראים לזה בשם אמיתי התקף לב. איך להתמודד עם זה? זה מסוכן. בית חולים, אל תשאלו. רופאים, איפה הם? מה לעשות? אף אחד לא יודע. והכאבים הם כאבים. ביליתי, סבלתי, ובסוף, לאחר 5 שעות של המתנה, כדור מתחת ללשון, נרגעה ההתקפה. ובחזרה לדלהי, 2 שעות במטוס מיוחד, 10 ימים של אשפוז הצילו את חיי. וזה לא הכל. כי בישראל, לאחר זמן מה, באו 2 הצנתורים במרחק של חודש, ו2 הסטנטים שפתחו את האורכים מחדש. לחיים ארוכים, אמן ואמן.